ברוכים הבאים לראות סרטון חדש של דידי. רוצים שאני אגלה לכם משהו פשוט מעולה. מה לעשות, מצאתי בטלפון, בטלפון GTA. תסתכלו, תלכו לפה, אני אביא לכם פשוט פה. הנה, נכון, יש בית פה כזה כמו דלת בכתב פלוס, ופה עוד בתים קטנים. אז אתם הולכים מכאן ועד פה, תסתכלו מה נמצא. כל פעם יש רכבים כאלה, ויש רכבים כאלה. כלומר, רכב אחד זה לבורגינית, לא יודע אם זה לבורגינית או טסלה, או זה. אני לא מבין כל כך בסוגים של רכבים. אז בואו ננהג ונראה. וגם, תגידי שלום. שלום, אני אוהבת אתכם מאוד. אני גם אוהבת אתכם עד אינסוף. אני אוהבת, וגם תנו לייק. אוקיי, את רוצה שתנו לייק? אז כן, בואו נגיע ל1,000 לייקים, אז 15 סאבים חדשים. אז יאללה, גנבנו להם את הרכב. לא, ספספתי את הרכב. אני פה מקומם. אז אני אעשה בפריות. לזרוק פה רימון. ואחר כך אותי מה? אני לא עושה את זה. כי אני לא אצליח לעבור כבר מכאן. תשתוק אותה, אל תעשה פה כלום. אני לא טובה. יא פחדן. טוב, אז התרגום כבר עשינו. הרגתי את הספינה. כל פעם נתקע בעמוד. תעזרו לי מהדרך. ומי שאהב את הרכב הזה כנראה שהוא הרוס. המשטרה. טוב, בכבישים שלא היה יותר טוב, ממש. נאבד אותם. לא, שיט. אל תתקעו, כל כך אני לא הולך לשלם על זה כסף. למה? אז נסתר. תסתכלו, אני אראה לכם גם עוד משהו. כן, אבל זה יהיה גם סוף הסרטון. נכון, הרכב שלי שפה, אני נעשה את זה יותר גרוע, וגם מאחור זה יפה. הנה, ועוד ניקח מאחור. הנה,
נכון? רגע, אז נהרוס את המנורה הזאת. טוב, אבל גם ככה הרכב הרוס. תסתכלו. נכון, הרכב ממש הרוס. אז לוקחים את הטלפון בזמן שאתם באוטו. עושים את המספר 1, 9, 9, 9, 8, 8, 7, 8, 5, 3, לא, 1, 9, 9, 9, 8, 8, 7, 8, 5, 3, וטאדם. ועכשיו, בום, סוף הסרטון הגיע. ביי ביי. ציטטו, היה לי ממש כיף. ממש. אז אתם מתאים לאיפה המקום, אני אזכיר לכם עוד פעם. סוף הסיום. תסתכלו. זה. רגע. הנה, זה פה. זה הבניין האלה, זה החניה, וזה הבית. אז כל יום יש בחניה רכב אחר מגניב. אז אני מעדיף לכם לראות, לבדוק, ללכת ולבדוק. אפילו יכול להיות לפורקין את התומיים. טוב, אז נהנתם? תגידו בתגובות אם נהנתם. ביי ביי.